חברים, טוב, חזרתי חברים, והטלפון התחבר, אז התוכנת צילום הפסיקה לעבוד, אז אני מצלם עכשיו חלק שני. ולוסי, למה את רועדת? שקט כבר, תהיי בשקט, תפסיק לנבוח. וואי. די, תפסיקי לנבוח. תפסיקי לנבוח. מה זה יעזור לך שתנבחי? מה זה יעזור לך? זה יעזור לך בחיים? זה ייתן לך ילדים, זה ייתן לך בעל, גבר, לא יודע, מה זה יעשה? מה זה יעשה? איזה קטנה שלי, קטנה. תביאי לי נשיקה. קטנה. שבי, לא לזוז, שבי. אסור לוסי, אסור. לא, אסור. לא, מה אני עושה? מה? אסור, לוסי, אסור לנבוח, אסור. אמא, זהו, אני יכול לשחרר אותה? כן. יאללה, הלכי. איזה ספרינטי דווקא, אימא'לה. אני לא מאמין שזה מה שקרה. אוף, טוב, לא נורא. יאללה. וואי, איזה כיף. איזה עורפי אני. אומייגאד. וואי. וואי. עוד שנייה. וואי. תחמנית. וואי, הנה. אינדונזיה. וואי, לברוח. וואי, לא רוצה להילחם. אוקיי. היי, לוסי. זהו. אני ילד עצוב. יאללה. מה אתה אומר? יש לי אומץ להיכנס ללבה? אני לא שפן, יש לי אומץ. וואי, פתאום הייתי זורק את האלייטרה או פתאום או שהייתי זורק את האלייטרה שלי או שהייתי זורק את הצ'סטפלייט שלי ללבה. איזה מצחיק זה היה אם זה היה קורה בטעות. בקיצור, מה אתם אומרים? יש לי אומץ להיכנס ללבה או שלא? כל מי שחושב שלא, שיכתוב בתגובות. כל מי שחושב שכן, שיכתוב גם. מי שחושב שלא, שיכתוב 2, לא. מי שחושב שכן, שיכתוב 1, מי שחושב שלא, שיכתוב 2. אוקיי? יאללה. מה אתם חושבים? שאני פחדן? כן. מה? רוצה סלט, מאמי? לא עכשיו. לא עכשיו. מה אתם חושבים, אני פחדן? עושה את זה כמו גבר. עושה את זה כמו גבר. הצילו. מים. וואי. מה זה? למה יש לי לגים? מוכנים? הגיע הזמן. רגע. יאללה. גוזל. לא שמתי בכלל אלייטרה. אומייגאד, איזה סתום אני. בוא נוריד את כל העם, יאללה. נעשה את זה בעירום נעשה את זה. אולי
כולם, תראו. אני ערום. תרנגולות, תראו אותי, אני ערום. אני גאה בזה. תסתכלו. וואי. איזה נחיתה יפה. מי שלא מבין למה שמתי שם את הסליים לוק, שאם אני עף ואני רוצה לנחות על הקרקע, פשוט בא ככה, בא מלמעלה, בא ככה, פשוט בא, יורד, בום. מבינים? איזה מגניב. זה לא? תסתכלו, מה גיליתי. אם אתם קופצים ועושים ככה, זה יכול להעיף אתכם גם. קופצים ולוחצים הרבה פעמים, זה מפעיל את האלקטרה וגם מקפיץ אתכם בו זמנית. תסתכלו, אתם רואים שאני קופץ גבוה? אז זה יקפיץ אותי עכשיו. רואים? אתם רואים? גבוה זה קופץ. וואי, עוד שנייה הצלחתי, עוד שנייה. הצלחתי. אתם אומרים אני אצליח? אתם אומרים אני אצליח? לא הצלחתי. מי שזוכר, לא היה פה וילג'רים. לא היה פה וילג'רים בכלל. עכשיו הערתי את המקום שלא יהיה פה זומבים ומפלצות, והבאתי וילג'רים מכפר אחר. זה לקח הרבה מאוד זמן, ומקווה שהם לא מתו לי. למה אני לא רואה אותם? הנה. אני מקווה שזה לא היחיד. יש פה עוד אחד? יש פה עוד? כן, הנה, יש פה עוד. בוא נראה, מה הוא מציע? אחי, הוא סגר את הדלת בפנים המוניה כזה. מה אתה מציע? אחי, בוא נעשה עסקה. מה זה? מה? איך, אחי, אתה כל כך לא שימושי. בוא נראה אתה. מה זה? פרוסט. זה לא פרוסט, איך קוראים לזה? אוי, בטעות. אוי. איך קוראים לזה? נו, איך קוראים לזה? פדר, לא. איך קוראים לזה? וואי, תפסיק להיות כל כך שמן, שחקן. די. חזק ב50 כאלה. לא סביר. איך קוראים לזה, נו? קוראים לדבר הזה שגם לי ללכת מהר או מים. נו, לי יש את זה אפילו. רגע. יש לי את זה אפילו. רגע. דסט. רגע. מה? מה? הייתי לך שתי הפתעות, זה מצעים למיטה שלך. יש. וזה מיץ תפוזים קטנצ'י כזה, שאתה יכול לקחת לבית ספר. טעים, רוצה לטעום? כן. זה טעים. טבעי, עם קש והכל. תודה. אתה תוקע את הקש בפנים. אני יודע. וזהו. תודה. הבאתי לך 6 כאלה. שיהיה לך על כל השבוע. תודה. יאללה. רגע, עכשיו, וואי, יש שם קריפר מניאק, יש שם מניאק. בוא נהרוג אותו. בוא נהרוג את המניאק. מניאק תמות. מחבל. לא, עשיתי משהו לא טוב. אוקיי. So happy. וואי. אוקיי. חשבתי שנפלתי. אז תקלו. עכשיו אני יכול לעשות מכאן, אם אני רוצה ללכות על הרצפה, אני יכול לעשות מכאן ככה. ואז... מעדנים, קניתי לך מעדנים, אהבה. תודה. זהו. מעדנים שאתה אוהב עם הקומפלקס. יש.
עוד מעט אני אראה. משהו טעים, טעים, טעים. תודה. לוסי, עכשיו את זה, לוסי. עכשיו את זה. נו, תסחבי. זה אני עדיין לא משתמש בו כבר. אני עדיין לא משתמש. יש! מה? יש. אולי תעשי לי היום. בסרטון אני אומרת בהשקעה. חברים, שלא תחשבו שאני לא יודע להכין המבורגר, פשוט. אמא שלי עושה את זה יותר טעים ממני. אני יודע להכין המבורגר. אני מת. בוא נעשה אתגר עכשיו שאני מנסה לא למות ככה. אני נוחת את זה בלי שיפט. בבקשה לא למות. לא למות. אוי. לא למות. בבקשה. בבקשה. אוי. די. למה אני עושה צ'ק פוינט פה? למה פה אני עושה רייספון? למה? וואי, זה מעצבן אותי, תקשיבו. זה מוזר, תמיד שאני מת, אני משתגר כאן, איפשהו, או מעל הבית, לא יודע איפה. למה לא בתוך הבית? מה, אני ישן בבית. מתה שלי בתוך הבית. לא חכם. פעם, עכשיו, אני לא אעשה את זה. זה לא חכם להיות בלי ארמור שאתה עם אלייטרה. ועכשיו, חברים, אני הולך לעשות משהו עכשיו. מה אני הולך לעשות? הולך להכין. מה אני הולך להכין עכשיו שילד. הולך להכין מגן ולחשף אותו כמו אלייטר שלי. אני הולך לעשות את זה. אני הולך לבזבז את 100 רמות שלי על שילד. על השילד הזה. איזה שילד. תחצו עד שאני אחצו. וואי, זה מה לוחץ. וואו, סוף. כלום. בום. רגע. נו, יופי. עכשיו אני אוכל. זה לוסי. לא. רגע. וואי, חסר לי 2. רגע. שו. פיו. זהו. וואלה. עכשיו. וואי, אין לי. עכשיו בוא נחשוב. וואי, בסדר. יש לי רעיון. למה שאני אלך להכין ספרים עם... למה עשיתי זה בכלל? למה השקעתי בשביל לעשות את הרצפה הזאת עם ספרים? ממדפי ספרים. למה? יכול פשוט להוריד את זה ולעשות עץ פשוט. לא הבנתי. אני אוריד. וואי, נכון, שכחתי. אימא'לה. מה זה? אימא'לה. וואי. אימא'לה. לא. תוציא אותי מכאן. תוציא. אימא'לה, זה מקום מפחיד. אימא'לה.
טוב, לפחות לקחתי אחד. זהו. וואי וואי וואי. זה הפריע אותי כל כך. זה כזה מפחיד, אימא'לה. אימא'לה. מה זה היה עכשיו? שיו, אתם לא מבינים איך קפצתי הלב. היה שם משהו. תסתכל עליי, לא יודע מה. אימא'לה. איך לסגור את זה? וואי, מה הקטע עם זה? תמיד זה קורה לי. אני באה לצאת, לוחץ על הפולשי פלייט, והדלת לא נפתחת. לא מבין למה. זהו. בול, אותו דבר. עכשיו, סוף סוף אני לעשות כישופים. אני מבזבז עכשיו את 100 רמות שלי. וואי. זה, אבל, וואי, זה מעצבן זה עכשיו שאני מבזבז אותם. לקח כל כך הרבה זמן בשביל למצוא אותם. בשביל להשיג אותם. איזה למצוא אותם? להשיג אותם. כל כך הרבה זמן. אוף. אבל לא נורא. לא נורא. שכחתי שאני צריך לפיס. איזה שעמום זה ללכת ככה. עזוב אותי. שיהיה זה ככה פתוח. יאללה, אוקיי. הגיע הזמן. רגע. כתוב אפילו 104 רמות. וואו. יש לי ברמה 30. לא רגע. 30 יש לי את זה, לא רוצה את זה. יש לי את זה. לא, רגע. עדיין. אי אפשר לחשב, וואי. אם היה אפשר זה היה כאילו, קצת, לא יודע. כן, אי אפשר. אולי נעשה ככה. זה עושה זה. אז לא, עדיין. אוקיי, אותם כישופים. וואי, איזה באסה. איך אני עכשיו, מה אני... טוב. חברים, תקשיבו. אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל רק הפעם
להשתמש בצ'יטים. מצטער מאוד שזה הולך לקרות, אבל רק הפעם אתם תצטרכו לסלוח לי, כי אני לא... אין לי כוח עכשיו, אין לי כוח. כל העולם הזה שבניתי, אין לי כוח. אתם חייבים להבין אותי, אוקיי? אני עושה צ'יטים פעם אחת, וזהו. זהו. אני אפילו מחבר את זה בסורווייבל. לא על ה-XP של ה... לא עושה על ה-XP של ה-Creative. פעם אחת. זהו. אין... זהו. יותר מפעם הזאתי, זהו. אין יותר צ'יטים. אין. ברייקינג מנדיג, זהו. שתי ספרים, זהו. אתה יכול לסלוח לי, כי אין לי כוח עכשיו. בואי שנייה ללכת להביא ספרים, זה. אין לי כוח. אוקיי, הנה אני אפילו אחבר את זה על סורווייבל. אוקיי. 300, זה 200 יופי. פחות יקר. וואי, 6 רמות. כמה רמות יש לי? וואי, זה יוריד אותי ישר ל-90. לא ככה. זה יוריד אותי 90. זהו. אומנם זה מסתיר קצת מהמסך, אבל לא נורא. אין לי כוח. אתם יודעים איזה סבל עברתי עם האלייטרה? כמה זמן לקח לי לחשב ככה את האלייטרה שלי? יצא לי הנשמה עד שהצלחתי לחשב את האלייטרה על מה שאני רוצה. ועומד להיות לילה, אז אני אלך בית. יצא לי הנשמה עד שהצלחתי להוציא את האלייטרה המושלמת. אותו דבר. מה אתם אומרים? עכשיו אחרי זה אנחנו נקום בבוקר ונלך לעשות ללוסי טיול. טיול ללוסי. ילודי הקטנה שלי. נו, כבר לילה, חביבי. כבר לילה, נו. תן לי שם. כבר לילה. בחוץ. נו, תן לי שם. תודה לאל. זהו, יאללה. עכשיו, תנו להוציא את לוסי לטיול. יאללה, לוסי. קומי. הולכים לטיול. בואי לוסי. פשוט קפצה על הפרשר פלייט. לוסי. אולי נשים אותך. אולי, מה? יש לי רעיון. בוא נשים את לוסי ברכבת. ככה. נכניס אותה לרכבת. אני לא יכולה לעלות את זה, נכון? אני לא יכולה לעלות את זה. אוקיי. אני אלך מהצד השני. ואני אשחוף אותה ככה.
לוסי חיים. שלום, לוטי. בואי, יאללה. רצים. וואי, יותר מהירה. רצים. יותר מהירה ממני. רצים. בוא נראה מי ינצח. לוסי או אני? וואי, לוסי מהירה. לוסי ניצחה. יאללה, עכשיו שיהיה שלט. זהו. נחכה לה בצד השני. חכו שנייה חברים. זה נותן עובד, נו. לוטי בואי לוסי. זהו. פאק. זה אותי. בוא נמשיך את הטיול. יופי. בואי. לוסי. תפסי אותו. תמשכי לו את התחת. תני לו ביס בתחת. יופי. כן, תרגיד בפיקה. יופי. כל הכבוד לוסי. מה קרה כאן? טוב, בואי. לוסי, בואי. אני הולך להגיד שלום לווילג'רים. שלום וילג'ר. אוי, לא רוצה מהרה. אני כבר מפחד ממערות, אני. לוסי, מוכנה? באחד אנחנו בורחים. 3, 2, 1. זהו, ברחנו לוסי, אל תדאגי. ביי לוסי, אל תדאגי, הוא בסדר, לא צריך להרוג אותו. אלא אם כן הוא יהפוך להיות גדול בשניות הקרובות. לוסי, הגיע הזמן לחזור הביתה, יאללה. בבית נביא לחטיף. יש לי רעב, השחקן שלי שמן. בבית לוסי, בבית. יודעת מה לוסי? אם תהרגי את שתי הפרות האלה, תקבלי גם את הבשר שלהם, גם את הבשר החזיר הזה, וגם חטיף, אוקיי?
אם תחסלי אותם, יאללה, תחסלי אותם. ביס בתחת, יופי, כל הכבוד, יאללה, עוד אחת לוסי, עוד אחת, יאללה, עוד אחת, רוצי לוסי, את יכולה, כן, תצאו לי, יופי, יאללה, בואי, עכשיו את מקבלת גם את האוכל הזה, וגם חטיף. יאללה, בואי הביתה. ולוסי. אימא'לה, נבהלתי. לא הבנתי איפה את. לא ראיתי אותך. בואי. בואי כבר. בואי, לוסי, בואי. לוסי, תכנסי כבר הביתה, בואי. תכנסי. זה שהיה לך כיף. צריך להיכנס הביתה. זהו. לא. זה מוציא אותך. לא. יופי. הגענו הביתה. זהו, עכשיו בוא ניקח אותך למקום שצריך לעבוד בו. כן. יופי. יודעת מה? בואי. שבי במקום אחר הפעם. שבי. בואי. שבי. איפה תשבי? שבי. שבי כאן. שבי כאן. זהו. ואז מקבלת חטיף. אוקיי? בואי. יש לך מלא אוכל עכשיו לאכול. את עומדת עכשיו? מקבלת. קחי. עכשיו. קחי. מה קורה כאן? מה? מה קרה כאן? למה היה עכשיו פרטיקל שנפילה? ברגע שנתתי לה את זה. מה? זה כלום. יש לי לגים. אתם ראיתם? למה? טוב חברים, נראה לי אני אעשה את זה כאן. למה זה כבר מתחיל להיות מוזר. לא יודע מה קורה כאן. מתחיל להיות מוזר פה. אז אני אסיים את זה כאן. יאללה נצא. מתחיל להיות מוזר. אני לא שקר לכם. כבר לא יודע מה קורה כאן. אז נסיים את הסרטון עכשיו. יאללה. נו כבר. למה די כבר. אז חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. יודעים מה? בואו נעשה עוד משהו קטן. בואו נפנק אתכם עוד קצת. אפילו נעשה את הסיום ככה. מה קורה כאן? וואי. זה איפה שלי להשתגע היום, נו. אז חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון. אני אהבתי מאוד את הסרטון. אני נהניתי מאוד. אל תדאגו, זה לא גבס, פשוט חולצה. אני מאוד אהבתי את הסרטון.
מאוד אהבתי לשחק עוד במיינקראפט. מקווה באמת שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם תתנו לייק, אם נהנתם תתנו סאב, ואם אתם לא רוצים לתת סאב אל תתנו, אבל באמת תתנו סאב אם אתם רוצים. תשתפו את הסרטון הזה, תנו תגובה, ואנחנו נראה אתכם בפעם הבאה. ביי ביי.